טוב, 8 במרס היום, זה התאריך בו מציינים ברחבי העולם את יום האישה הבינלאומי, היום הזה שמציין את המאבק למען שוויון זכויות לנשים, לבחינת ההשתלבות שלהם בכלכלה, בפוליטיקה, בחברה כמובן. אנחנו נאחד את הדקות הקרובות למי שנאלצות להיאבק פעמיים, פעם אחת באפליה המגדרית ופעם נוספת באפליה גזענית בשל צבע אורן. דוקטור נגיסט מנגשה, שלום לך, לילה טוב. שלום, לילה טוב. מייסדת עמותת פידל לקידום ושילוב יוצאי אתיופיה, את גם מנהלת אגף החינוך והנוער בראש העין. את מקבלת את ההבחנה הזאת שעשיתי, המאבק הכפול הזה שעומד בפניהן של אנשים העולות מאתיופיה? ברור. אני חושבת שהתקרת זכוכית של נשים כמוני, יוצאת אתיופיה, לעומת אחרים, היא כפולה. א', אני אישה, ב', אני יוצאת אתיופיה, הצבע שלי הוא קצת שונה מאנשים אחרים, אבל אני חושבת שזה לא צריך להיות מכשול במחסום לקידום של כל אישה. אני חושבת שתקרת זכוכית היא מאמץ אישי שלכל אישה שיכולה לעשות אותו. אני מאמינה, כל תקרת זכוכית יכולה לשבר ברגע שיש אישה משכילה. אישה משכילה יכולה להגיע הרבה יותר רחוק. כמובן, בעברה הישראלית, חינוך הוא הכרטיס כניסה. את אומרת, השכלה זה בעצם, זה השער להכל, ומכאן גם אנחנו מתחברים לעמותת פידל, שהיא בעצם כולה יוזמה שלך, שהיא באה בעצם לסרטט או לבנות את השער הזה של החינוך למען אותן נשים, למען עולים מאתיופיה בכלל. בהחלט, בהחלט. עמותת פידל שיש לה 3 מרכיבים. מרכיב אחד שהיא מרכיב אידיאולוגי מאוד, שבאמת יוצא אתיופיה, אני מאמינה בכוח פנימי של הקהילה. הקהילה יכולה לשנות את המצב ולוקחת אחריות. לכן קיבלתי החלטה להכשיר את יוצאי אתיופיה שיוכלו לעבוד בבתי הספר, לסייע לתלמידים, לסייע למנהלי בתי הספר ולצוות המורים. בעצם כל הבעיות האלה נוצרו, א', חוסר הבנה מוקלטת בקודים התנהגותיים שלנו בעברה הישראלית. הדבר השני, בתקופה הזאת שאני הקמתי את עמותת פידל, נשרה גלויה וסמויה, הייתה בלתי אפשרית, עבריינות נוער, שוטטות, פערים בהישגים לימודיים מאוד מאוד גדולים. בסך הכל, אנחנו הגענו למדינת ישראל, כשחלמנו עליה להיות בירושלים, לא להיות סוג בית של אזרחים במדינת ישראל. כל המאמץ הזה... וזה מה שקורה היום, התחושה שלך היא באמת שרוב העולות והעולים מאתיופיה הם סוג בית? בהחלט שלא. יש מצבים שאנחנו מרגישים שכן. החינוך, כמו שאני אומרת, אם ילדים לא יקבלו בבתי הספר את החינוך המתאים ביותר, ילמדו, יהיו, זה לא, אין הבדל בין ילד שלך לילד שלי שנכנסים לבתי הספר. ההבדל ביני לבינך שיכול להיות, לך יש מודעות בחינוך, בהשכלה, אצלך שצמחת וגדלת בה. אני גדלתי בחברה אחרת, בתרבות אחרת, שהמודעות בחינוך הוא פער ביני לבינך. בנוסף, המצב הכלכלי הוא שונה בין המשפחה שלי למשפחה שלך. היכולת שלי לחזק את הילד, להביא שיעורים וללמד אותו, אין לי את העברית, אין לי את המתמטיקה שיש לך. אבל בסוף דוקטור מנגשה, כמה נשים כמוך יש בקרב יוצאי אתיופיה שאת יכולה לומר בסופו של דבר הצליחו להתגבר על הקושי הזה, הצליחו לפרוץ את תקרת הזכוכית הכפולה הזאת, ואנחנו יודעים אולי בצער שאין הרבה סיפורי הצלחה כמוך בתוך העדה. אני חושבת שכרגע יש אחוז השכלה בקרב יוצאי אתיופיה, היום המשכילים הולך וגדל. הבעיה העיקרית היא הבעיה של מקומות עבודה. מקומות עבודה, אתה יודע, אי אפשר ללחם על כל דבר, אבל בגזענות סמויה אתה לא יכול. כי אחרי שמודעות לעבודה, אתה הולך, אתה מתראיין, ואתה לא, וזה לא, ולא אקטואלי. אני רוצה להגיד משהו חשוב, אני חושבת שגם בעברה ישראלית, וגם בקרב יוצאי אתיופיה. המאמץ האישי העיקרי שלנו, בנוסף ולהיות ביחד עם החברה הישראלית, זה המפתח. אחריות היא אחריות משותפת. הבעיות של עולים מאתיופיה זה לא בעיה חברתית אישית שלנו, היא בעיה של החברה הישראלית. לכן כולנו צריכים לעבוד ביחד ולשפר את המצב הזה. החיילים שלנו הם טובים ביותר,
משרתים, אנשים עובדים, לא באמת, אנחנו נותנים את הנשמה. אני היום מנהלת אגף החינוך בעיר גדולה, שאני מנהלת על כל המערכת חינוך. גאווה גדולה, גאווה גדולה. דוקטור נגיסט מנגשה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך, תמשיכי להצליח, ויחד איתך כמובן בני העדה האתיופית הנפלאים. תודה רבה. תודה.